מגן דוד אדום. מגן דוד אדום. מגן דוד אדום. From מגן דוד אדום. מגן דוד אדום. מדאוד אל חמרה. מגן דוד אדום. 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 מגן דוד אדום הוא ארגון ההצלה הלאומי של מדינת ישראל, וזה מתוקף חוק. דני צארי, חובש בכיר במד"א, שלום. איתך, אלי בין, מנכ"ל מד"א, שלום. אחד מהמתנדבים הטובים ביותר, מדובר במתנדב פעיל במשך למעלה מארבע שנים. נמצא הבוקר אור דרין הפרמדיק שהגיע ראשון למקום, בוקר טוב לך. הנה רים אל באסל, פרמדיקית מד"א, בוקר טוב. היי רים. להלחלם תבאים אין זמן, אני אקון אגדר, אגד מה אגדר, אני אסעד נאס. שלום אלי בין, המנהל של מגן דוד אדום. שלום, קשקשת. בנק החלב מוקם במסגרת שירותי האדם של מד"א, שזה בעצם הגוף הגדול בארץ לבנקי רקמות. צוותים המקצועיים והמאוד מקצועיים והמנוסים, אנחנו מצליחים באמת להציל הרבה מאוד חיים. אנחנו עם הפרמדיק דרור עיני שנכח אתמול באירוע, שלום. שתי פרמדיקיות ישראליות השלישית, אורחת מניו יורק, רגילה גם היא למקרי חירום. רעיון שבואו נעשה משהו יותר טוב, בא בעצם הרבה מאוד שיתופי פעולה עם נציגי הקהילה. אלי בין, מנכ"ל מד"א, שלום. שלום. מצטרף אלינו עכשיו יאבה אליאן, פרמדיק מד"א, אחד הראשונים שהיו בזירה. שלום לדודי מעטוף, חובש בכיר במד"א. שלום וחג שמח. כן, חג שמח. אנחנו חלק מהמואססה הרائعه هاي. את כל האמצעים הטכנולוגיים והרפואיים שיש באמבולנסים שלנו. אנחנו עדים לתופעה הזו שבאמת מגן דוד מטפל בקריאות כאלה מעת לעת. פשוט מאוד, כמו שאמרת, מקפידים על הכללים האלה. לא הולכים לחוף, לא מוחש. זה אמבולנס קטנטן קטנטן, תראו את זה. הרב שלנו הגיעו מהר מאוד למקום, הם הבחינו בהמולה שהייתה מחוץ למבנה. ארבע מתוך האופנועניות נמצאות איתם. כאן יש עוד כמה שאני יודע. מד"א עושה שירות הכי מבורך, אני חושב שיכול להיות בעצם. תודה על הטיסה ושהגשימו לי את החלום. עוד יותר מוטיבציה להמשיך הלאה, כאילו, ולעזור לאחרים. חשיבות. מנכ"ל מגן דוד אדום אלי בין איתנו, אלי שלום. צוות מגן דוד אדום פינה אותו לבית החולים איכילוב. צוות מגן דוד אדום פינה את הפצוע לבית החולים שיבא. צוות מד"א ביצע פעולות ההחייאה. צוות של מגן דוד אדום העניק לה טיפול רפואי. הנה חובש בכיר במד"א בוריס גרישפן. צוותי מד"א פינו מהמקום תושב קריית ים בן 29. פרמדיק וסקור פומש מגן דוד אדום מד"א גיאורגי גוליקו, כתורו יסט. איתנו נמצא דוקטור אלי יפה, סמנכ"ל קהילה במד"א. של הקלה, של אושר, התרגשות.